שאלת את פרופסור שושני מה השם האמיתי שלו, איפה הוא נולד? שאלת אותו שאלה? זו סביה נומרי לפסיד את פרופסור שושני. הוא יודע את השם והשם משפחה שלי. זו סביה. זו תנגו נפות את פרופסור שושני. יש לו תמונה של... כדי פרלה? שלה. כן. ההורה? עכשיו. מה השם שלו? יש כאלה שאומרים הלל פרלמן. לא, פרלמן לא. רוזנבאום? לא. בן שושן? לא.